הכדור הזה קדימה, הנה עכשיו בן שושן הולך לשם, הכדור בחוץ, קרן, איזה מזל לדוידוביץ', איזו טעות לא אופיינית של דוידוביץ', וכמעט 1-0 לבית"ר ירושלים. בן שושן יורה כדור שדוידוביץ' חייב לקחת בלי יותר מדי בעיות, עוצר יפה הלך הזה, הנה הבעיטה למרכז השער, הרבה מאוד מזל למכבי חיפה, קרן לבית"ר ירושלים עכשיו. בחזרה מקולמה, שוב הקולומביאני פעם מאבדת, וזה יכול להיות מסוכן עכשיו אם בית"ר תעשה את ההתקפה שלה יותר מהר קצת. הכדור הולך ליצחקי, קרופניק איתו, קריסטיאן אלוורז נכנס לתוך הרחבה, הנה טל יכול לבעוט, חייב לבעוט, מקפיץ את זה, שער 1-0 לבית"ר ירושלים. אלוורז עולה למעלה ושם את הכדור הזה ברשת של דוידוביץ'. כשדיברנו בהתחלה על העליות התכופות של אלוורז להתקפה, 10 שניות לפני השער אמרתי אלוורז עולה למעלה. אתה רואה, דיברנו על העלייה של אלוורז, מה המשמעות של אלוורז בבית"ר ירושלים. תראו את עידן טל, כולם חיכו כאן לבעיטה, אבל טל מקפיץ מעולה, הנה הנגיחה יוצאת מן הכלל לקורה ופנימה. 1-0 לבית"ר ירושלים. שמע, תענוג פס כזה גדול של עידן טל, באיזה שקט, באיזה טאץ', באיזה טכניקה מושלמת, מקפיץ את הכדור, אתה יודע, מעל שחקני הגנה של מכבי חיפה. איזה התרוממות של אלוורז, התרומם עם עיניים פתוחות. גם עטר מתרומם עכשיו. תשמע, כל הספסל של בית"ר. יצחקי, יד הכדור. זה רחוק מדי בשביל לבעוט ישיר לשער. תשמע, קודם כדור אחד שתופל צה שם לדוידוביץ' והכל יכול להיות. יצחקי ליד הכדור, אנחנו נכנסים לדקה 30, שלושה נמצא שם כדי להפריע. יצחקי, דוידוביץ' עומד על זה, ברוכיאן, הכדור הזה נכנס! השני של בית"ר, אתה מבין לו אם אין לנו בית לשער? מה אמרנו על דוידוביץ'? שזה רחוק מדי, אבל היו דברים מעולם. ראית את דוידוביץ' שוב בטעות חמורה ביותר. קרוב ל-20,000 אוהדי בית"ר ירושלים באוויר עכשיו, ואני לא בטוח שאפילו הם ציפו להוביל כאן 2-0 עוד במחצית הראשונה. מה קרה שם לדוידוביץ' והכדור הזה מתגלגל לו לרשת? וכשאמרנו עמית, דוידוביץ' קאלה, שני האנשים שיקבעו את גורל המשחק הזה, הנה דוידוביץ' קובע במו ידיו את גורל המשחק. קולמה עוד ניסה שם לעצור, הכדור גם משפשף אותו, אבל זהו כמובן שער של ברוכיאן. לא ספק. 2-0 לראובן עטר נגד קבוצת מעורב, הקבוצה שאיתה הוא זכה בדאבל ב-91. אלישע לוי, אני לא אגיד מתחיל להתרחק מהגביע. שהאיש הזה הרבה מאוד בזכותו בית"ר זוכה בגביע. טוב, אז מתקנים אותי באוזן שחגיגות מחר ב9:30 בטדי ולא היום, אז אל תיסעו לטדי. הנה מסיללה, אבל זה לא נגמר, הנה מסיללה יורד לדשא, יש שריקה לפנדל, יש שריקה לפנדל. אנחנו מדברים על חגיגות, דיברנו על קורנפיין, פנדל למכבי חיפה, 3 דקות לסיום. קינן כבר רוצה לבעוט, גם בוקולי נמצא שם, בואו נראה. קוזוקין מנסה לסגור שם את מסיללה. פנדל, יש פנדל בחצי, את קוזוקין בטיפשות. זה בעיה של שחקנים חסרי ניסיון במעמדים בכושר מצוין, וגם עצר בעבר מספר פנדלים במצבים האלה. הנה קיאל לרשת, 2-1, עוד 2 דקות, בלי תוספת זמן, לא נועלים את המשחק הזה. תראה מה שטעות אחת יכולה לגרום. עכשיו בית"ר ירושלים תהיה לחוצה, היא הייתה לחוצה. פנדל מושלם, עם הרבה ביטחון, אי אפשר לעצור כדור כזה. מכבי חיפה חוזרת למשחק, השאלה אם נשאר לה מספיק זמן, יש לה עוד פחות מ2 דקות, ואני מעריך שהשופט יוסיף 3-4, אפילו יותר, כן. היו פה כמה פציעות רק על החילופים צריך להוסיף 3 דקות, בעצם חצי דקה לחילוף, אבל נראה כמה זמן הוא יוסיף. התקפה האחרונה בהחלט, יפת מציץ בשעון, הוא מסיים את המשחק הזה. גביע המדינה שוב של בית"ר
ירושלים 2-1 על מכבי חיפה. אלוורז בנגיחה בדקה ה-19, רוחייאן בדקה ה-38, קיאל רק מצמק בפנדל בדקה ה-89. בית"ר ירושלים זוכה בגביע בפעם השביעית בתולדותיה. אני חושב שהניצחון של בית"ר מוצדק לאור המחצית הראשונה המצוינת של ראובן עטר והחניכים, במיוחד מהדקה 20 עד הדקה 45, 25 דקות של קונצרט של כדורגל עם שני שערים יפים כשלעצמם. נכון, במחצית השנייה בית"ר ירושלים כמעט ולא נראתה על המגרש, אבל גם מכבי חיפה לא הייתה בשיאה. אומנם היא החזיקה יותר בכדור, הייתה יותר דומיננטית במרכז השדה, אבל מעבר למצב אחד או שניים לא סיכנה את שערות של רוחייאן שם, יצחקי, גרשון, בנאדו, טל. זאת תהיה הנפה משותפת, קבוצתית של בית"ר ירושלים. אמסלם, הוותיק, בן 37. הפעם השנייה ברציפות של בית"ר ירושלים. איזה מחזה, איזו התרגשות. 20,000 צהובים שחורים ביציעים חוגגים את גביע המדינה השביעי של בית"ר ירושלים. 76, 79, 85, 86, 89, 2008 ו-2009, והנה הזיקוקים והחגיגות של בית"ר ירושלים. ואם בית"ר בעונה כזאת מצליחה לסיים עם תואר, אז באמת כל הכבוד לה ולראובן עטר. אני אומר את זה בפעם המיליון, ראובן עטר שידר הרבה שקט, הרבה רוגע, צנוע, ידע לעשות את העבודה בשקט, והביא למכבי חיפה. אני אומר, אתה מבין מה זה? כן, טוב, תשמע, טוב, ראובן עטר זה מכבי חיפה, אבל ראובן עטר הפעם בית"רי לכל הדעות. אני חושב שהרבה מאוד מחמאות מגיעות לראובן עטר על השקט הנפשי, על המסירות שלו, על הדבקות, על הניסיונות לשלב שחקנים צעירים בעבודה הזו. ואני חושב שהתרומה של כל השחקנים, במיוחד בשלבים הסופיים של העונה, בהחלט עזרו לכך שבית"ר תגיע מוכנה לגמר גביע המדינה, למרות שבחצי הגמר הכוח עמידר רמת גן הייתה טובה יותר מבית"ר. בסופו של דבר הניסיון והשקט הנפשי של ראובן עטר עזרו לבית"ר לזכות בגביע. בואו נשמע את אלישע לוי, אפרת מה הייתי קצת איתו. אלישע, בוא, הרעיון הוא פה. אי אפשר להתעלם ממבטי האכזבה על הפנים שלך ועל הפנים של השחקנים שלך. התחלתם נהדר, מה קרה? התחלנו נהדר, יצרנו הזדמנויות, לא ידענו להפקיע. בית"ר בהזדמנות הראשונה עשתה גול, ואחר כך עוד בעיטת עונש 2-0. באנו בחצי השני, עשינו הכל לחזור, אבל זה היה מאוחר מדי, חזרנו מאוחר מדי. יכול להיות שהלחץ והציפייה הגדולה מכם לדאבל זה מה שהציג את היכולת הירודה שלכם היום? אני חושב שלא ניצלנו מצבים פשוט, זה הכל. רם קיאל בעצם היה השחקן היחידי שהופיע אצלך למשחק היום. לא יודע, אני חושב שהבעיה הייתה בניצול מצבים, ככה נראה. עכשיו אתם עושים סוויץ' בראש בעצם, מוקדמות ליגת האלופות מתחילים כבר באמצע יולי.